אני לא אצא למלחמה אלא כאילוץ אחרון, ואני לא מסכן את חייך אלינו ואזרחינו רק כדי לקבל מחיאות כפיים. כנראה שלא תהיה ברירה לצאת למערכה גדולה, למלחמה נגד כוחות הטרור בעזה. למה זה לא קרה? אז למה לא עכשיו? לא אצא דקה אחת לפני שנהיה מוכנים, ואנחנו מתכוננים למלחמה אחרת. אבל אתה יודע, אדוני ראש הממשלה, וזה החיות שלי, אני לא פועל לפי הציוצים ולפי הדקירות שלכם. האחריות שלי לפעול גם מול עזה וגם מול חזיתות, כמה חזיתות. אני אבחר את העיתוי, ואנחנו נעשה את זה בצורה הטובה. אתה עומד למוטט את שלטון החמאס? זו כותרת מאוד משמעותית. כנראה שלא תהיה לנו ברירה אלא להיכנס למערכה כדי להפסיק את ההתקפות משם. היריבים שלי הם חסרי אחריות, והם בצהלות השמחה שלהם כשרואים את החמאס ואת גנץ ולפיד צועלים, כיוון שהחמאס ירה ומאז הירו על ראש הממשלה ותושבי אשדוד. בפייסבוק שלך כתבת שהערבים כולם רוצים להשמידנו. האם ראש הממשלת ישראל תופס כך את ערביי ישראל? לא. ואני חושב שזה, הטעות הזאת תוקנה מיד, זה לא אני כתבתי. זה טעות של סטודנט. אחד מעובדי, כן, אחד מעובדי המטה. דקל, תחשוב בהיגיון. מה אתה חושב, שאני באמת כותב דבר כזה? שאני אעשה את זה ואגיד אחר כך אני מכחיש את זה עם כל השטויות שלכם שאתם מחייבים אליי? אני אדם רציני. יש לי ידידים במדינות ערב, ויש לי כבוד לאדם באשר הוא, בין אם הוא יהודי, הוא ערבי, הוא מוסלמי, הוא נוצרי. מה זה השטויות האלה? מה, אתם עיתון הארץ? הפכתם לכלי תעמולה הזו? לא, אנחנו כאן, במקרה זה כאן רשת בין. להשוות את העיתונאים לאויבי ישראל בעיניך זה לא חציית קו אדום או צעד אחד קדימה מדי. כי יש הבדל בין זה לבין למתוח ביקורת. אני לא משווה, יש להם ביקורת, אבל אני רוצה להגיד לך, קודם כל, יש קואליציה רחבה מאוד שרוצה להפיל אותי. התשובה היא ברורה, איראן רוצה להפיל אותי, הם אומרים את זה. בבחירות מחליפים, אתה יודע, זה מהותה של הדמוקרטיה. איימן עודה ואחמד טיבי רוצים להפיל אותי. מה לעשות שגם יש לך, גנץ ולפיד רוצים להפיל אותי, ורוב רובה של התקשורת עובדת יום ולילה בתקשורת מגויסת, ממש סובייטית. אני מעריך, אתה משייך את התקשורת לשמאל? אני מעריך שרוב התקשורת מגויסת לשמאל, כן, חד וחלק. רבותיי, זה קשה לשמוע, אבל תקשיבו. יש לכל אדם את הזכות לבקר גם עיתונאים, והזכות הזאת עומדת גם לראש הממשלה.